הקלאקי המצחיק הזה. תראה את העכביש הזה. איזה ענק, תראה אותה פסתה. שפש אש. לוקח אותו לאכול אותו ישר, תראה. לקח אותו. לא, עדיין כאן. כן, הוא בתוך. כן, אתה רואה את העכביש על הבריון הזה? אל תיגע. ותראה את לקי. לקי, המשוגע. אתה הולך ליפול במגלשה, אתה רואה. בוא נראה אם הוא יתגלש. בוא, לקי, בוא. בוא, לקי, בוא. איזה חתול מצחיק. עדי, הוא התגלש במגלשה, ראית? אל תצעק, אולי הוא שומע אותך. מה אתה אומר על העכביש הזה? זה היה מפתיע, אה? פתאום הוא יצא. אבל אל תיגע בקורים. עדי, שים את היד שלך פה אם אתה אמיץ. עד שהעכביש יגיע ליד שלך. לא. הנה, יש לך את האומץ. אבא, זה עכביש. איפה לקי? איפה הוא ברח? חתול מגלשות הזה. ראית איך הוא התגלש במגלשה? כן.